את הקבוצה, ואני לא מנהל את הקבוצה, כי אני לא רוצה שכל דבר שאני חושב אני אכתוב. אז יש לי בלמים בדרך. טוב, העמק דבר, פרשת בשלח. יש לנו הרבה הרבה לפנינו היום, אז דרך הלימוד יהיה היום יותר, אנחנו נעבוד יותר בקצב מהיר. אני לא אצור כל פעם לשאול אם מישהו רוצה להוסיף, ופשוט תרגישו חופשי. מי שרוצה להוסיף, לשאול, להעיר, לא מובן משהו, תרגישו חופשי, פתחו לכם את המיקרופון ותדברו, בסדר? יצאנו לדרך. העמק דבר, נציב פרשת בשלח, ויכבדה מפרעה וכל חילו, שלא נטבעו בים אלא חילו של פרעה ולא המון עם מצרים. וכן כתב בחידושי הרשב"א. זאת אומרת, יש לנו באופן קבוע שיטתו של הנציב לגבי קריעת ים סוף, שמה שיקרה, יש לו מהלך בדיוק טכני שהוא מסביר את זה, איך זה בדיוק עובד, אבל אנחנו גם נראה קצת מזה בהמשך. אבל למעשה מה שקרה זה שבקריעת ים סוף טבעו כל הצבא המצרי, חיל פרעה, יכבדה בפרעה ובכל חילו, וידעו מצרים כי אני השם, כי ההמון שגם הוא רודף אחרי עם ישראל, נראה את זה עוד מעט, לא כולו טבע בים. הם טבעו בים על פי מעשיהם. אנחנו נראה בהמשך, זה כמובן לוקח אותנו בהקשר שלנו לסוגיית המעורבים, לא מעורבים, חפים מפשע כאלה, נראה את זה בהמשך. וידעו מצרים כי אני השם, היינו ההמון של המצרים שנשארו, בראותם בעיניהם זה הפלא, יכירו וידעו גם הם. כי אני השם העושה הכל בתוך מצרים, משום שעד כה לא כתיב אלא למען תדע וכדומה, הכל בלשון יחיד. משום דרק פרעה שראה לפניו נעשים המכות, ובתפילת משה הנעדרים והולכים, בזה נדע כי דבר השם עושה מה שחפץ, אבל כל מצרים לא ידעו מכל זה מאומה, רק ראו מכות באים והולכים. וגם קושי המכות בתוקפה לא שלט כל כך במצרים כמו אצל פרעה ועבדיו, כמו שכתבתי בהמשך המכות, משום מה אחי אמר דכאן ידעו מצרים. שיטת הנציב, המשך למה שראינו, אני מזכיר למשל כדוגמה את מכת הצפרדעים. למדנו על מכת הצפרדעים, שיטת הנציב, שבפרעה ובכל חילו עולים מהיאור תנינים, שגם הם היו מכונים צפרדעים. ואתם מבינים שהפער בין תנינים לצפרדעים הוא עצום. בסדר? זאת אומרת, תנינים זה סכנת נפשות, הם טורפים אותם. למרות שאני מודה שכשאני חושב על הרעיון שכל הבית פה עם מלא צפרדעים ובתוך הבגדים ובתוך הזה, אז כבר היה מעדיף שיבוא איזה תנין ונגמור את זה ברגע, אבל לא חשוב. אבל אצל המצרים, זה, אצל הפרעה ובסביבתו הקרובה, זה היה קיצוני מאוד בכל מכה. גם בערוב, לפי שיטתו, החיות הכי מפחידות הגיעו לפרעה וכל חילו. אחר כך זה הולך ופוחת לגבי העם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נכנס בצורה הרבה יותר עוצמתית בפרעה וכל חילו, וגם, אומר הנציב, פרעה עובר איזשהו תהליך. כי הוא רואה שמשה אומר לו, אני אגיד לך בדיוק מתי תתחיל המכה, התפאר עליי למתי אני מוריד את המכה, הוא פרעה מבין שיש פה חתיכת עניין. אבל הציבור הרחב, העם במצרים, זה לא מדוברר לו. ומבחינתו, תקופה לא טובה. יש מכות, מפסיקות המכות, יש מכות, מפסיקות המכות. הוא לא בהכרח מכוון את זה למשה, לדבר השם, הם לא מבינים מה נסגר איתם. ולכן הפעם היחידה שבה נאמר ידעו מצרים כי אני השם, כלומר כל ההמון המצרי מבין, זה שם בקריעת ים סוף. ובני ישראל יוצאים ביד רמה. האמת שאומר פה הנציב את מה שהוא הפוך לגמרי ממה שמתאר הזוהר הקדוש של תחילת יציאת מצרים לפחות. בזוהר כתוב, קחו 7 ימים אחורה, אנחנו עכשיו בשביעי של פסח, כן? קחו 7 ימים אחורה, אומר הזוהר, כד נפקון ישראל ממצרים, רוחן הווה תבירה בהון.
כשיצאו ישראל ממצרים, רוחם הייתה שבורה בהם. זה היו אנשים מרוסקים, זה היו אנשים אבודים. אחרי כל תקופת השעבוד, אחרי כל התופת שעברה להם, אחרי כל זה, אנשים אבודים, ככה זה היה נראה. סיפרתי פה בהקשר הזה, אני חושב שלמדנו אור החיים הקדוש, שהיינו פעם בבית הזכוכית, זה איזשהו מוזיאון במושב נרגלים, שמתאר את מה שעבר על יהודי הונגריה בניסיונות להתחבא מהנאצים, לקבל מקלט בבית זכוכית שכביכול נכנס לשם מי שמחזיק אזרחות שוויצרית. ושם בסוף כל המסע שעוברים שם בפנים, מגיעים לחדר שהוא כאילו חדר הישועה, מקום שבו כבר יצאו, כאילו שוחררו המחנות. ואז רואים שם שתי תמונות, האחת רואים שם אסירים עם חיוך, והשנייה אסירים עם עיניים חלולות, זה צולם באותו יום. והמדריכה שם מסבירה שאלה שנראים שם עם חיוך, זה שבויי מלחמה רוסים ששחררו אותם. ואלה שעם העיניים החלולות זה היהודים ששחררו אותם. כי מה שעבר על היהודים שם, גם כששוחררת, אתה שבור. זה לא עכשיו הכל כל כך פשוט. להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל גם חטופים שחוזרים מעזה, שאנחנו רואים אותם בהתחלה עם חצי חיוך וזה, זה מכל מיני תרופות ודברים שהעזתים נתנו להם, ואנחנו יודעים שאחר כך זה מאוד קשוח, זה לא פשוט הדבר הזה, בעדינות. ברוח זו, יש פה, מתאר פה הנציב, מהפכה מטורפת. 7 ימים קודם, רוחם שבורה בקרבם, אנשים גמורים ואבודים. עברנו 7 ימים, שימו לב, ובני ישראל יוצאים ביד רמה, אומר הנציב, איך בא לידי ביטוי יוצאים ביד רמה? אינם בורחים כלל, אלא הולכים לאט. משום אחי ישיגם פרעה. תחשבו על הסיטואציה. יש להם, כבר רואים שמלא חיילים של פרעה רודפים ושומעים את כל הזה, והם הולכים בנחת, לא בהיסטריה, הם לא בורחים, לכן גם פרעה הצליח להדביק אותם. וירדפו מצרים, היינו המון מצרים אחריהם. פשט, אנחנו קוראים בתורה, פשט, מה אנחנו מבינים? וירדפו מצרים אחריהם, הכוונה אחרי עם ישראל. אבל הנציב אומר, לא, לא, משהו אחר, אחריהם, אחרי פרעה וחילו. שגם הם, כאשר נודע להם שאין דעת ישראל אשוב מה שעלה על דעתם, וירדפו לקח את אשר להם. כלומר, פרעה רודף אחרי עם ישראל כי הוא רואה שהם נבוכים במדבר, והוא אומר לעצמו שעת כושר להחזיר אותם לעבדות. זה החיילים של פרעה. אבל בעקבות החיילים של פרעה רודפים, ההמון המצרי, הבלתי מעורבים, רודפים, כי המטרה שלהם בעצם להשיג בחזרה את כל מה שהם השאילו לעם ישראל. דיברנו על זה בשבוע שעבר, שזו הייתה מלכודת דבש כזאת. כן, הדבר הזה. וישיגו המון מצרים אותם, כלומר, את כל סוס רכב פרעה ופרשיו. כלומר, הטפטוף, המון הזועם, מתחבר אל החיילים של פרעה. ואז כתוב, וחנו על פי אחרות, ישראל חנו לפני פי אחרות, וחיל פרעה על פי אחרות. עכשיו, הנציב לכאורה מחדש, אבל מי שקורא פשט מבין שחייבים להסביר כמו הנציב לכאורה. כי אם השיגו אותם, אז הם תפסו אותם. לכן חייבים להגיד שזה לא שהם השיגו אותם, אלא הכוונה הם השיגו, הדביקו את הצבא. ועכשיו הצבא עומד על פי אחרות, וישראל לפני פי אחרות, יש ביניהם איזשהו פער, חייבים להסביר את זה, זה ממש פשט. ופרעה הקריב. לאן הוא הקריב? לישראל, כלומר הוא התקרב לעם ישראל. בכל זמן שהיה פרעה רחוק ומצרים אחריהם, לא ראו ישראל את המון רבה של מצרים. ישראל, כשהם הולכים קודם בקלאסה כזה, בנחלה, הם רואים את חיל פרעה. אבל לא נתיירו ישראל מחיל פרעה, שהרי כבר אמר השם, והיא כבדה בפרעה ובכל חילו. יש להם הבטחה,
שהקדוש ברוך הוא יקרא את הצבא המצרי. והיו סבורים שילחמו עם חיל פרעה והקדוש ברוך הוא יגביר אותם. הם היו בטוחים שמדובר במלחמה פיזית בגוף, אבל הקדוש ברוך הוא יסייע להם. ואת המון מצרים לא ראו כלל. ועתה כאשר הקריב פרעה וחילו, והמון מצרים אחריהם, תחשבו פתאום, ראו תמונה של איזה חטיבה של צבא פרעה, ועכשיו הם רואים מיליונים, מיליונים, משהו פסיכי כזה שאין לו סוף. שוב ראו כל ישראל אשר מצרים נוסע אחריהם, אשר לא על דעתם, לא עלה על דעתם, אל כן ויראו מאוד. ויש מהם ויצעקו אל השם. הנציב כל הזמן מקפיד על מה שכבר חז"ל לימדו אותנו, שהיו ארבע כתות על הים, ולא כולם היו בהיסטריה, ולכן יש מהם ויצעקו אל השם. ואותם היש מהם, אותם חבורת המיואשים, ויאמרו אל משה, היינו, סליחה, יש עוד, יש חבורה, סליחה, התבלבלתי, יש חבורה של ויצעקו אל השם, של תפילה, עמדו בתפילה, ויש את הכת של השבורים, של אלה שהתבאסו עכשיו לגמרי, ויאמרו אל משה, היינו עוד כת אחת הייתה, שדיברו שלא כעוגן, ומה הם אמרו, מבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר. עוד מעט הנציב ייתן לנו פירוש מדהים, מה הם באמת חשבו, מה עבר להם בראש, ולי לפחות זה סוף סוף עשה איזשהו סגר לוגי, זה משהו, אבל עוד מעט נראה. ואז כתוב שנאמר להם, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. לא כמו שאתם סבורים במה שאמר השם ויקבדה בפרעה וכל חילו, שתהיו נלחמים עמם בכלי זין שבידיכם שערי הלוחמושים. אומר הנציב, להיגיון שלהם יש בסיס. למה הם חשבו שהם הולכים להילחם עם המצרים? כי הם הלוחמושים, יש להם נשקים. ואז הם חשבו, יקבדה בפרעה, זאת אומרת, תהיה מלחמה והם ינצחו. והם חשבו שותכבשום בהשגחת השם. ומשום מה נפל פחד המון רב של מצרים עליכם. לכן כשהם ראו את ההמונים, זה כבר איבד להם את הביטחון. שעליהם לא נאמר שיפלו בידיכם. את זה בא הקדוש ברוך הוא לתקן. לא כן הדבר, אין אתם נזקקים כלל למלחמה, כי השם ילחם לכם, ואתם תחרישון, אם כן אין לכם לירא מכל המון מצרים. ואז פונה הקדוש ברוך הוא למשה, והוא אומר לו, מה תצעק אליי? אם אפשר להעלות את זה קצת, רבי יעקב, בבקשה. מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. כן, מבואר, שמשה התפלל, אף על גב שידע היטב, כי הקדוש ברוך הוא יעשה ישועה לישראל, מקום מקום נדרש לתפילה לפי דעתו. וזה הכלל גדול במלחמה שמתנהגת בפעולת הטבע. אף על גב שברור שיהיו הם המנצחים, מכל מקום צריך תפילה. כמו שהיה במלחמת עמלק, שעלה משה בהר ואהרון וחורימו, ותניא במחילתא שגזר תענית ועמד בתפילה. כלומר, במלחמות של דרך הטבע, גם אם יש סייעתא דשמיא, חייבים להתפלל. למה? ולעומת זאת כמובן, במלחמה הניסית שהולכת להתרחש כאן, שלא צריך לראות כדור אחד, לא צריך להתפלל. למה צריך להתפלל? שימו לב. היינו משום, זה ממש נוגע אלינו גם היום, בתקווה שזה כבר לא ייגע בנו עד יותר, היינו משום שאף על גב שינצחו בבירור, לא ימלט, שגם כמה מהמנצחים יהרגו. אתה יכול לנצח בקרב, במלחמה, והסיפור הגדול הוא סיפור של ניצחון, אבל על הניצחון יש את מה שקוראים מגש הכסף, כן? יש את האנשים שבאישי שילמו את המחיר הכי יקר בשביל הניצחון. אז גם אם אתה יודע בוודאות שיהיה ניצחון, צריך להתפלל על האישי גם, על זה שהחיילים לא ייפלו בניצחון הזה. כמה מהמנצחים יהרגו כפי דרך הטבע, כמו שאמר דוד המלך, כזה וכזה תאכל החרב. משום מה הכי נדרש לתפילה, שתהיה השגחה פרטית על כל אחד בפני עצמו לטובה, שלא יארה שום נזק. אמנם כל זה רק בעת שהניצוח הוא בדרך הטבע, כמו מלחמת עמלק ומדיין, שהיה מלחמת
הוא נחפש. הוא נלחם את יריחו, אף על גב לנפילת החומה היה נס נגלה, מכל מקום, אחר שנפלה החומה ועלה איש נגדו, הייתה מלחמה חזקה עם בעלי יריחו. גם ביריחו היה צריך תפילה. למה היה צריך תפילה? כי זה התחיל בנס מסחרר של נפילת החומות, אבל אחר כך הייתה מלחמה פנים אל פנים, ועלולים חלילה ליפול במלחמה. מה שאין כן עם הכל בדרך נס, וגם הישועה ברורה, אין מקום לתפילה. והיינו שהתפלל משה כאן, שאף על גב שידע שיהיה נס במקום הים, מכל כן במקום של הים, מכל מקום עד שיגיעו לים, מצרים הולכים אחריהם ומורים חיצים, וכדומה קרוב שיהרגו כמה מישראל, משום כך נצרך לתפילה. משה רבנו יודע שקריעת ים סוף הולכת להיות חתיכת נס, אבל זה בים. ומה לפני כן? לפני כן יש קרבות, יש חיצים, הם יורים עליהם חיצים. להבנתו זו מלחמה, ועלולים ליפול באנשים שלנו, מלחמת טבע. לכן הוא נתפלל, אמר לו השם, מה תצעק אליי? שאין השעה צריכה לכך, כי יהיה נס גם בזה, כמו שמבואר שעמד עמוד הענן ביניהם. זאת אומרת, בעצם מה שהקדוש ברוך הוא מתקן את משה, זה על היבשה. בים ברור שיהיה נס והכל יסתדר ולא צריך תפילות, אבל פה זה נראה כמו מלחמה, אבל אומר הקדוש ברוך הוא למשה, גם זה יהיה נס, גם פה יהיה עמוד ענן שיסדר את הכל. טוב, אולי אני אעשה בכל זאת עצירה קטנה, מי שרוצה להוסיף, לשאול, אם משהו פספסתי פה, רוצים לתקן אותי. הרב, מה מצופה מעם שעומד על הים, אפילו ממשה רבנו? כאילו, מה, לא לעשות שום דבר? כאילו, לא לעשות שום דבר זה נשמע לא דבר סביר. כן. אז אפשר להתפלל. יהודי יש לו בעיה, הוא מתפלל, מה יכול לעשות? גם אם זה פרטי, גם אם זה לאומי, לא משנה. כן. לכן הנציב אומר שזה לא ביקורת על משה. זה לא ביקורת. וגם זה לא ביקורת על הכת שהתפללה. יש ביקורת על המיואשים שם, שאחר כך נבין גם את הפסיכולוגיה שלהם. אבל זה בסדר גמור שהתפללו. רק אומר הקדוש ברוך הוא, אין צורך. אין צורך. אתם עכשיו בהוויה שכולה ניסית, כמו תינוק בידיים של אימא. לא צריך לעשות כלום, לא צריך לנהל כלום. עכשיו תתנו לדברים לקרות. זה לא בגערה בכלל. ואתה צודק במה שאתה אומר, וזה באמת לא בגערה. זה תיקון. לשאלה, אז מה יהודי צריך לעשות כשיש נס? התשובה המעשית היא להיכנס אל הנס. דבר אל בני ישראל וישאו. פשוט לכו לתוך הנס. זה כאילו האמירה האלוקית. אבל באמת אין תלונות למתלוננים. אגב, אין תלונות אפילו למיואשים, אין פה לא ביקורת, לא עונש. זאת שיטת הנציב לאורך כל הדרך, שכשיש ביקורת מוצדקת של עם ישראל, כשיש סיבה אמיתית להיות מודאגים, כמו הפעם הראשונה אחרי קריעת ים סוף, שהם מגיעים למקום שהם צמאים למים, אומר שם הנציב, תשים לב, אין עונש. אין עונש. רק במקומות שיש, שהתלונה היא מיותרת, התלונה היא סתמית, התלונה היא סתם לחפש, אז יש עונש. או דברים שהם מרושעים שנאמרים. זה מאוד שיטתי, כדבריך בקיצור. יש עוד מישהו רוצה להוסיף, או שאנחנו ממשיכים? טוב, בינתיים ברוכים הבאים לכל מי שהצטרף, בתוך ככה תנועת הטקסט לא הספקתי לראות, אז ברוכים הבאים לכולם. אנחנו היום בלימוד בקצב קצת יותר מהיר, יש לנו פה הרבה טקסט, אבל נראה לי שאפשר כבר להוריד את הרגל מהגז. אני רציתי לומר שאולי כן, אולי אין סתירה בקטע של איך נמצאו מהר או לאט, אולי כמו שהיה כתות ממש על הים, אולי גם היה כתות ביציאה, כאלה שרצו ללכת בקצב מהיר ופחדו, וכאלה שרחו לאט והיו בטוחים יותר בעצמם. למה, עם כל כך כמות שכל כך גדולה של אנשים, יכול לקרוא קשה לשמור על קצב אחיד. כן. כן, קודם כל מן הסתם אתה צודק, אבל מה שאני רציתי להדגיש, אני לא חושב שהנציב חולק על הזוהר, אני חושב שהנציב הוא על גבי הזוהר. יצאו ממצרים לפי הזוהר שבורים,
ואחרי 7 ימים שהם כבר טעמו טעם של חירות והליכה אחרי השם ועמוד ענן ועמוד אש, פתאום הם, יש להם את הנינוחות הזאת. ולפי הנציב הם גם בטוחים שהם ינצחו עד שהם רואים את המיליונים, אז כבר נכנסים ללחץ חלק. אבל בסדר, אני מקבל את דבריך. אז אתה אומר, התחילו מהר ולאט לאט האטו קצב. כן. כן. וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים, ויראו העם את השם. הנציב הולך להתמודד פה עם שאלה שאני מניח שמפריע לכולנו ברמה כזאת או אחרת. מצד אחד אתה קורא את זה ואתה אומר, יואו, איזה יופי, ויראו העם את השם ויאמינו בהשם ומשה עבדו. מצד שני אתה אומר לעצמך, בחיית, 10 מכות ראיתם בעיניים, 10 מכות, וזה גם שחרר אתכם מהעבודה, וזה הוציא אתכם ממצרים, כאילו זה תהליך שחוויתם, עכשיו, רק עכשיו אתם מאמינים בהשם ובמשה עבדו? זה ממש כאילו מתסכל גם מהצד השני של המטבע. אז בואו נראה דברי הנציב. וירא ישראל את היד הגדולה, אי אפשר לפרש שראו הנס שעשה. אומר הנציב, אל תחשוב שמה שגרם להם להאמין בהשם ובמשה עבדו, זה שהם ראו את הנס הגדול הזה, ואז הם אמרו, וואו, אנחנו מאמינים בהשם. למה? מבחינה לשונית. ואם כן, יותר היה ראוי לומר, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם לישראל. נכון? אם אתה רוצה להגיד, וואו, איזה נס סידר לנו, אז זאת העברית, איזה נס עשה לנו. ולא להגיד את מה שהוא עשה למצרים. זה מוזר, שהרי עיקר הנס היה הצלת ישראל ולא תביעת מצרים. ותו, מה גם צריך להעיר פה הערה חשובה, שאני חושב שזה גם אחת ההבחנות בינינו לבינם. אני לא מדבר על המצרים עכשיו, אני מדבר על העזתים, אבל באופן כללי אויבינו. שאנחנו, גם השמחה על נפילתו של האויב, היא שמחת ההצלה קודם כל. הוא שמחים שאין מי, כשהורידו את הארורי הארור הזה, או כל האחרים האלה, זה לא שאתה בא ואומר, או, יש גופה, איזה, אתה שמח שהרשע הזה נעצר. שלא יהיה אפשר, האיש הזה לא יהרוג עוד יהודים, שהטוב יצמח, זה עיקר השמחה שלך. גם אם אתה שמח על נפילתו, זה שמחה על הצדק שנעשה, שהטוב נעשה, אבל אין לנו קטע כזה של, לכן הנציב אומר, זה ברור שעם ישראל לא אמור לשיר על זה שמצרים התרסקו, אלא על זה שהוא ניצל, ולכן ברור שיש פה משהו אחר. אז בואו נראה. ותו, מה שייך לזה הראייה היראה? למה בגלל שראיתי את מצרים מתרסקים, אם אני נעשה ירא שמיים? אם אני רואה שניצלתי, אני נעשה ירא שמיים. וכי משום הצלה ונס, הגיע פחד השם, וגם מה זה נתפעלו, כאילו הדגש הוא, למה יראה? למה לא אמונה או אהבת השם? וגם מה זה נתפעלו עתה בקריאת ים סוף יותר מיציאת מצרים בפלא? או מיוד מכות, אני כל הזמן מתלבט מה הפתיחה של ראשי תיבות. ואם יש מישהו במקרה עם נציב מדעי, מה שנקרא, פתוח, באמת שיש לנו בבית, טוב, אני לא אטריח אתכם לחכות, אז אני לא יודע אם זה מיוד מכות או מיציאת מצרים, יש לי תחושה שזה מיציאת מצרים בפלא. אלא העניין, כמו שדרשו במחילתא והגדה, היד הגדולה שהיו 50 מכות או 200 מכות. זוכרים בהגדה של פסח יש את הקטע שאני שם מאבד את הכיוון בישעתי הקבצה ג' בחשבון, ואני לא מצליח להבין מה קורה שם. 50, 250, 10, מה קורה שם? אז אומר הנציב, נסביר לך מה קורה שם. הגיע לכל אחד מרודפי ישראל מיטה משונה לפי מעשיו, שהראו לישראל ביותם בקרבם. מה רואה עם ישראל על הים? עם ישראל רואה על הים שזה לא מכה אחת כללית שפוגעת במצרים, אלא הקדוש ברוך הוא ביותו יודע כל וחוקר לבבות, והוא שייך לכל הדבר של הסוד.
הוא תובע מכל אחד מהמצרים בדיוק, אבל בדיוק מה שמגיע לו, וכמה שמגיע לו ואיך שמגיע לו. אנחנו מכירים את זה מהפירוש של רש"י, על זה שכתוב כקש וכאבן וכעופרת, והוא אומר כל אחד לפי רשעתו. ואצל הנציב זה עוד יותר קיצוני, כי זה גם כל ה-so called חפים מפשע, כל העם, כל אחד לפי עניינו. מי צריך למות, איך צריך למות, מי צריך להינצל, מי היה שם חסיד אומות עולם, מי היה כזה, מי היה כזה, הכל מאוד מאוד מפורט בידיעת השם. זה מה שעם ישראל רואה ויוצא מגדרו. אני ממשיך רגע. ואנו אומרים בברכת קריאת שמע, את רודפיהם ואת שונאיהם ביתומו תיבה. היינו, היי למלוכה נקראו רודפיהם, שלא משנאה מסרו אלא בעבודת המלוכה. זה שכל החיילים וכל הצבא של פרעה טובע בים, זה כי הם מייצגים את הממלכה הרשעה, זה העבודה שלהם, רק ממלאים פקודות, זאת העבודה שלהם, אבל על העבודה שלהם הם משלמים מחיר. אבל שאר המון מצרים מכונים שונאיהם, ומי שמתחייב על פי רשעו נתבע, וגם מת בהשגחה במיטה הראויה לעונשו. ומזה בפרט נודע להם השגחתו התברך בפרטות על כל יחיד, אפילו על גויים, כל שכן על עמו, משום אחי ויראו העם. ההבנה שיש דין ויש דיין ויש צדק מדויק, ושכל אחד מאזרחי מצרים לפי מעשיו יוק. תחשבו, אם היה קורה עכשיו דבר כזה, קדוש ברוך הוא היה מסדר איזה זיהוי כזה. מי מהאזרחים שם? הרי אנחנו יודעים, אנחנו לא טיפשים. כל האזרחים שמנצלים את המסדרון ההומניטרי והולכים על אזרחי, אנחנו יודעים, רבים מהם חמאסניקים, רבים מהם, איך זה נקרא, ג'יהאד האיסלאמי, כל הדבר הזה. אנחנו יודעים, אנחנו מבינים את זה. רק אין לנו דרך לצבוע בצבע מי הוא מי. זה מה שהם ראו שם על הים. לראות את הצדק לפרוטרוט, זה גרם להם את הדבר הזה. עכשיו פסקת המשך, אין קצת בזה, קשה. אין בזה סתירה לפסקה הראשונה, או שלא הבנתי את הפסקה הראשונה. אני לא רואה את הפסקה הראשונה, אבל שהיה שם, שיש את ההבדל בין חיל פרעה לשאר מצרים. כן. שאר מצרים זה... לא התעללו? הראשונה, הכי למעלה. ממשיך באותו כיוון. חיל פרעה, יש הבדל בין חיל פרעה לכל מצרים. חיל פרעה, כולם טובים בים. בסדר? למה? כי הם הממלכה, הם הצבא. ואותם, גם אם הם אנשים באישי, אנשים נחמדים, לא נחמדים, טובים, צדיקים, זה לא משנה. הם הצבא, מיגור מוחלט של החמאס, מיגור מוחלט של מצרים, זה לא שאלה. ההמון המצרי לא טובע בים כהמון מצרי. הרשעים המצריים טובים בים. הרשעים המרושעים טובים בעינויים, הרשעים הרגילים טובים ברגע, כאילו כל אחד לפי עניינו. ויש המון שהוא לא עשה שום דבר רע ליהודים, והוא באמת נקי, וההמון הזה נשאר בחוץ, והוא רואה. הוא רואה מבחוץ. ממש כמו שלמדנו בתחילת הדרך. בסדר, עדי? אוקיי, ממשיכים. אז זה ממש המשך ישיר, ואמינו בהשם ובמשה עבדו, שעד כה היה מקום עדיין לחשוב, זה קצת מזעזע מה שיגיד פה הנציב, אבל כנראה שכשלא רוצים להאמין, תמיד אפשר לא להאמין. איך קוראים לילדה שם במשפחת מעודה, שמשמחת אותנו בנוכחותה? אגם. אגם. יפה. אז שלום אגם, ותודה שאת לומדת איתנו לכבוד שבת קודש, זה משמח אותנו מאוד מאוד מאוד. אגם הוזכרה בפרשת הצפרדעים, אז היא יודעת מזה. אוקיי. ואמר בהשם משה עבדו, שעד כה היה מקום עדיין לחשוב, אולי כוח משה בחישוף, או בידיעת שמות הקודש, גדול כל כך לעשות כל המכות. וגם קריאת ים סוף. אבל עתם שראו הגמול לכל אחד בהשגחה כפי מעשיו, האמינו כי אך יד השם הוא. משה הוא עבדו, ולא עושה מדעתו חס וחלילה. כלומר, עד עכשיו,
היו עוד אנשים שיכלו להגיד לעצמם, משה יש לו כוחות, הוא משתמש בשמות הקודש, יש לו כוחות נסתרים, יש לו זה, ויש לו אוטונומיה לפעול כהבנתו בזירה. זה היה אפשר להבין. פעם ראשונה, במה הם מאמינים? באשם, ובזה שמשה הוא לגמרי עבדו, הוא רק צינור, הוא שום דבר לא מצד עצמו. למה? כי לדעת מה כל אחד מהמצרים עשה ליהודים, מה עוד שמשה רבנו לא היה בכלל בתקופת השיעבוד במצרים, זה רק אלוקים. ואז ברור שמשה רבנו הוא שרביט, הוא שליח, הוא פילה פלאות כל הדברים האלה של הנציב. לא יודע אם אתם מתלהבים, אבל אני מתלהב. אני ואגם מתלהבים ממה שאנחנו לומדים פה עד מאוד. ממשיכים. אם אפשר לרגע... שלום הרב, שלום עליכם. עליכם השלום. כל המהלך שהנציב כאן, לכאורה עומד בסתירה לתלמידו המובהק הרב קוק, וגם תלמיד תלמידו, הרב ישראל זצ"ל, ותלמיד תלמיד תלמידו, הרב יעקב אריאל, שליט"א. כי המהלך שלהם... זה תלמיד תלמיד תלמידו, הרב שטיינברג. כי המהלך שלהם אומר, שבניגוד למוות של יחידים, מחלות, רציחות, כל מיני דברים כאלה שגורים למוות של יחידים, ששם באמת הכל מושגח בצורה פרטנית, יחידנית, השגחה פרטית, שפלון היה צריך למות בשעה הזו, בדקה הזו וכולי, במצב מלחמה, כל היסוד של מלחמה הוא שזה כלל מול כלל, עם מול עם. ודווקא שם, משני הכיוונים, גם מצד האויב וגם מצד הטוב, הצד הטוב, אנחנו לא נמצאים במצב של השגחה פרטית ספציפית. זה מתבטא בעובדה שבמלחמה אין דבר כזה, כשבאים להילחם נגד עם, אז לא מסתכלים על בלתי מורבים או לא בלתי מורבים, זה הכל קונספציה של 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 שלום, של משטרה נגיד, שמשטרה צריכה לתפוס איזה אזרח פושע, אז היא צריכה לכוון רק מולו ולא להרוג אף אחד מסביב. אבל במלחמה זה עם נגד עם, אז כולם מעורבים, זה הרבה יותר טוטלי. המהר"ל כבר התחיל את זה, עוד רבו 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 של הרב קוק, המהר"ל התחיל את זה בנושא שכם, ששמעון ולוי לפי המהר"ל בצדק הרגו את העיר שכם, מהצד הזה הוא כותב, מצד שעושים נגד אומה, כיוון שכל העיר שכם הייתה מעורבת בסיפור, אז אין דבר כזה בלתי מעורבים. ואותו דבר גם בכיוון ההפוך, הרב קוק כותב את זה בפסקה הראשונה באורות המלחמה, שכשנלחמים אז הצד הטוב מצידנו, יש יחידים נספים ללא משפט. זאת אומרת ש... במלחמה זה לא נכון לומר שלכל כדור יש כתובת, אלא אנחנו ניגשים אליה כעם, ככלל, וחלק מהאנשים, כמו שהנציב פה אמר, שבעצם זה טבע במלחמה להיהרג, אבל זה הכל איברים של כלל אחד, ולא מכוון בגלל שפלוני חטא במשהו, לכן הוא נהרג במלחמה, אלא זה תוצאה טבעית של לחימה, שאנשים נהרגים. אז פה רואים שהנציב דווקא הולך בכיוון אחר קצת, שעל אף שזה עם נגד עם פה, היחידים שנהרגו מצד המצרים, טוב, מצד היהודים לא נהרג אף אחד, זה היה הנס, אבל מצד המצרים הוא אומר שכן היה משהו מכוון כלפי כל יחיד ויחיד להיהרג בגלל מעשיו הרעים, ולפי דרגת רשעותו כך הוא נהרג בצורה קשה יותר או קלה יותר. אז זה מעניין שזה נראה קצת שונה מהמהלך של מהר"ל, רב קוק, הרב ישראלי והרב יעקב אריאל. ברשות הרב אני אגיד שני דברים. אחד חשוב לי להגיד למאזיננו בהאג, שכל מה שהרב יצחק אמר, זה הרב יצחק אמר.
אפשר לקחת אותו לחקירה. אני אמרתי כמו הנציב, אחד. שתיים, שתיים אני אומר, לא, כי זה חשוב לדעת, יש לנו איזו תחושה שכאילו שיש פה עכשיו 27 משתתפים, אחר כך שומעים את זה בהאג, שומעים את זה ב... זה באמת, זה אחד ה... זה מאוד נפוץ האלימות שלנו. אז הדבר שאני אומר ברצינות, זה ש... אני לא בטוח שיש פה באמת מחלוקת. כלומר, אני חושב שגם הנציב, אני חושב, יסכים שיש פה מלחמה ועם מול עם, וכשיש מלחמה וכשזה נעשה בצורה של מלחמה, אז זה כלל מול כלל. אבל אני חושב שמה שהוא אומר פה, ברגע שיש פה עכשיו לא צורה של מלחמה, אלא נס אלוקי שמופיע, הנס הזה את עם ישראל ודאי, מקשה אחת כולם, צדיקים רשעים בינוניים, כולם יוצאים כי יש פה מהות חדשה שנולדה עם ישראל פשיטה. אבל ברגע שעושים מקמה ברעים, אז זה אומר, מי שמייצג את העם, זה צבא העם, ואת הצבא אין בו חשבון, רשעים, צדיקים, טובים, כולם טובים בים. גם הטובים טובים, אבל מול האזרחים, כאילו הוא אומר, בסיטואציה הזאת, זה לא חלק מהניצחון על העם, ואז חשבון אישי, אני לא בטוח שהרב קוק יגיד אחרת בסיטואציה הזאת, אני לא בטוח, אלא אם כן יש מקום שהרב מכיר שזה כתוב, אבל אני לא בטוח שזה, שבהכרח תהיה פה מחלוקת. מה עוד שגם רשי באמת מזכיר, וזה מדרש רבה שמזכיר, אפילו אצל אפילו בצבא פערים בסוגי המוות. מה קרה לרשעים, מה קרה לבינונים, מה קרה לנו. מה הרב אומר? כן, עכשיו שהרב אמר את זה, יכול להיות ש... אני לא יודע אם בכיוון של נס מול טבעי, אבל יכול להיות ש... מה שהרב קוק והרב ישראלי וכולי אמרו, זה יותר בכיוון של למות או לא למות. ופה זה... ברור לו מיטה יפה כביכול. באיזה סוג מוות, זה כבר כן יכול להיות... ספציפי. כל אחד ואחד לפי מצבו, כן. יכול להיות שזה... אולי זה הבדל אם זה צדיקים או רשעים. כאילו הרשעים זה הלחם ימותו, וצדיקים שמתים במלחמה הם בלא משפט. המתים במלחמה ולא משפט שמוזכר בדרך כלל אצל הרב קוק זה לגבי עם ישראל, כן? על זה כתוב שגם הצדיקים נספים בלא משפט ומחפרים על הכלל וכולי, כאילו בהיבט הזה. אני גם תוהה בכל, הרב יגיד לי מה דעתו. אני שומע הרבה שאומרים את הדבר הזה, שבמלחמה אין השגחה פרטית. אבל אני מבין שאני לא בטוח שזה מדויק ההגדרה. כלומר, האם לא מדויק יותר לבוא ולומר שבמלחמה זה לא חשבון של שכר ועונש פרטי, אבל מי יהיה הפרט, הצדיק הזה, שהוא ימות באותה מלחמה בשביל, לא יודע, כלל ישראל וכו', האם זה לא חשבון של נשמתו ותפקידו בעולם וכו' וכו', יכול להיות שכן. מה הרב אומר? כן, זה בדיוק ככה, בדיוק במילים האלה יצא לי לומר השבוע למישהו שדן איתי על הנושא הזה בדיוק. מה זאת אומרת שאין השגחה פרטית וסתם אחד נהרג? זה לא יכול להיות. אז בדיוק ככה עניתי, בדיוק. ברוך השם. אז קיבלנו, ברוך השם. זה משמח אותי מאוד, בעיניי זה קריטי, זאת הבנה קריטית. אבל ברמה של מה שהנציב מדבר עליו, זה כן נשמע שכר ועונש, זה מה שהיה לי קשה. על המצרים. על המצרים, כן, על המצרים זה כן נשמע שכר ועונש, וזה קצת פחות היה לי ברור כשמדובר על מלחמה של עם כנגד עם. אבל כמו שהרב אמר לפני כן, יכול להיות שבאמת בהריגה זה הורגים כל מי שצריך כדי לנצח מלחמה, אבל יש איזושהי השגחה אלוקית איך הוא ימות בדיוק. בתוך המוות יש השגחה איך הוא ימות, זה אולי איך הוא ימות. במובן הזה זה גם הנציב קודם מפורש שמה שקרה זה שכשהם ראו את הים סוגר על החיילים שהם היו ראשונים אז ההמון התחילו לברוח ואז הקדוש ברוך הוא דאג
שההמון המרושע לא יצליח לברוח ויטבע בים, וההמון הנקי יוכל לברוח. כאילו עשה ברירה בסיטואציה הזאת. ברור שמלחמתית, כאילו בעצם הסיטואציה, ברור שכאילו, טוב, דברים גדולים. הרב, לי נראה כאילו, אני חושב למשל מלחמת האי, שאומרים שנהרגו כ-36 אנשים, ואומרים זה יאיר בן מנשה, שמשול כנגד זה. זה ברור לי שיאיר בן מנשה נבחר, כאילו, אם הוא נהרג. זה כמובן לא אומר שזה באשמתו, להפך. זה. והמאן, האמת שאתה רואה גם במלחמה, אתה שומע את הסיפורים על האנשים, אתה אומר זה לא מקרי, זה אנשים שרוצים, לא חבל, לא רק חבל, אבל כאילו, שהמוות יאיר את האישיות שלהם. כאילו, אתה רואה באמת אחד-אחד, כאילו, שאתה קורא דברים עליהם, ואתה פשוט אומר, לא ייתכן שהם בחר אותם. בחר אותם כצדיקים, לא כחלילה. גם אני מסכים, גם זה אני אומר צריך ללכת בזהירות מאוד. אתה יודע, כתבה לי איזה מישהי, אישה של חייל, שאמרה, אני פוחדת מאוד שהוא ייכנס לעזה, כי הוא צדיק. הטובים האלה שהקדוש ברוך הוא בוחר. נכון, אנשים באמת. אז... אבל הוא לא ישמע לה. להפוך, שאני אומרת לעצמי, מה, סליחה? אצלי המחשבה היא הפוכה. מזל שהוא לא מספיק צדיק, לא יקרה לו כלום. כן, אבל זה בדרך כלל אומרים הצדיקים. זה ככה אשתי, זה מה שאשתי חושבת. אשתי רגועה, אף פעם לא פחדה שיקרה לי משהו, בדיוק כמוך. בעזרת השם ש... טוב, אנחנו מתדרדרים, נמשיך. עוזי וזמרתיה. בפירוש רש"י מלשון זמר עריצים, והעניין ששיבחו שמבינים ומשכילים כי הוא נותן להם עוז לסבול כל הצרות שהיה להם במצרים. זהו עוזי, עוזי, בסבלות מצרים, וזמרת ים שנזמרו בעת הדבר בשפע רב הוא זמרת יה בכוח אלוקי. כל זה היה לי לישועה, כי דבר, אני קראתי הדבר והתכוונתי לומר הדבר, כל זה היה לי לישועה. דבר העלה לידוע, עודך כי עניתני ותהי לי לישוע. כלומר, יש רגע בשירת הים שמסתכלים אחורה והם אומרים, אתה הקדוש ברוך הוא נתת לנו כוח לעמוד בכל הסבלות מצרים ולהגיע לרגע הזה. אתה היית שם, היה לי לישוע. אנחנו בדרך כלל מבינים מה זה, אז אם זרעת ויהי לי לישוע, אנחנו מבינים. היה קטסטרופה, אבל עכשיו השם עזר לי. אבל ההבנה עמוקה יותר, הוא היה לי לישוע בצרות. עודך השם, היא עיניתני, בימי הקושי, בימי העוני, בימי העינוי, כי זאת ההבנה. אני ממשיך, אלוהי אבי וערוממנו, כתוב, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי וערוממנו. אז אני רק להסביר את המושגים קודם. אלי, או בעולם הספירות, לא, בלי הבנות יותר מדי עמוקות, אני לא מבין הרבה בזה, בצורה מאוד פשוטה, המילה אל, השם אל, מבטא את ספירת, את מידת החסד, אל. ובצד השני, המילה אלוקים, היא מבטאת את מידת הגבורה, מידת הדין. בסדר? אברהם, יצחק, אל, אלוקים. עכשיו אנחנו משתמשים, מה הם אמרו בשירת הים? זה אלי וענווהו, אלוהי אבי וערוממנו. כלומר, הם דיברו על מידת החסד, על אל, ועל אלוהי, שזה מידת הדין, אז צריך להבין מה כתוב פה. אלוהי אבי הוא כוח הדין, כמבואר במחילתא, על זה הפסוק. אמי מתנהג במידת רחמים, ועם אבותיי נהג במידת הדין. ומניין שאין אלי אלא מידת רחמים, שנאמר אלי אלי למה עזבתני? נכון, בתהילים שמיוחס לאסתר,
ולפי דברינו בא השבח, שגם האיסורים והמגפה שהיו בהם, הוא בא מזה הישועה, הכל פעל ועשה. זה אלי ואלוקי אבי, הכל אחד. ואמרו על אלי וענווהו, אנו לשון שבח. כן, לך נאווה תהילה. ועל אלוהי אבי והרוממנו מלשון רוממות. משום שאינו מובן לנו איך הגיע לנו מזה הטוב. אבל אני מבין שהוא מרומם מדעתי ומהשכלתי, וכך לשון העלל הידוע. אלי אתה, או נעצור שנייה לפני לשון העלל. אומר פה הנציב דבר כל כך חשוב, הוא גם כל כך נצרך היום, כאן ועכשיו. הנציב אומר, אנחנו פוגשים הופעה אלוקית בשני צדדים, ולפעמים במלחמה הזאת באותו אירוע שני צדדים, באותה סיטואציה ממש שני צדדים למטבע. לפעמים אנחנו פוגשים את זה אלי, את החסד, ואז בן אדם אומר, אנווהו, אני מחובר לזה, אני שמח בזה, אני מאושר מזה. ולפעמים אנחנו פוגשים חלילה את אלוקי אבי, את מידת הדין. מה אני עושה עם מידת הדין? אני לא יכול להתחבר למידת הדין. אני אומר לעצמי רק את הדבר הבא, הרוממנו. אני מרים אותו מעל התודעה שלי, ואני מבין, יש פה הבנה אלוקית, איך זה יקדם, איך זה יביא חי טוב, איך זה גדול עליי. אבל יש לי אמון שמי שגדול עליי יודע את החשבון. אני אמשיך רגע ואני אספר לכם משהו, וכך לשון הלל הידוע, אלי אתה ועודקה, כלומר, בשעה שאני מתנהג עם מי במידת הרחמים, הנה אני נותן לך תודה גלויה, אלי אתה ועודקה, אני מבין את זה, אני אומר תודה. אלוהי הרוממך. בשעה שאתה מתנהג איתי במידת הדין, הנני נותן לך רוממות. אני מבין שאתה גדול עליי. שאני מבין שמרומם אתה מדעתי. זה בעיניי ממש חשוב, למסגור ממש, זה ממש חשוב. אני אגיד לכם משהו על זה. מישהו כתב לי, אתם כולנו זוכרים את היום הקשה, הנורא והיום הזה ש... שהתעוררנו ל-24 הרוגים, 21 באירוע אחד ועוד 3 באירוע אחר. מישהו כתב לי, הוא כתב לי על קרוב משפחה שלו, שהוא היה חייל שהיה באירוע של ה-21 חיילים. באופן לא מוסבר, החייל הזה, בלי פקודה, בלי סיבה, לא הלך לשירותים, לא הלך ל... לא הייתה שום סיבה, לא מבצעית ולא אישית. חצי דקה לפני שהבית מתפוצץ וקורס, הוא יוצא החוצה מהבניין. אין הסברים. בתחקיר אחר כך שאלו אותו, למה יצאת? מה קרה? למה יצאת? מה זה אומר? אין לי שום הסבר. לא יודע, משהו אמר לי לצאת, יצאתי. אז כתב לי מישהו, קרוב משפחתו, כתב לי שהם, הוא אגב נפצע מאוד קל, והוא בטוב, הוא לגמרי, כאילו, אז הוא כתב לי את מה שהוא כתב, ואיזה חסד ואיזה זה, והשם כנראה אוהב אותו. אני כתבתי לו שזה באמת חסד עצום, אבל השם גם אוהב אותם. רק זה שהוא אוהב אותו, זה קל לראות. זה שהוא אוהב אותם, זה קשה לראות. אז אני בעד להגדיר, במקום להגיד השם אוהב אותו, אני הייתי אומר, השם חפץ שהוא ימשיך את השליחות שלו עכשיו בחיים, כי הוא צריך אותו, השם צריך אותו פה. והם כנראה כבר הגיעו למקום כזה שהם השלימו. זה. אבל בעיקר אני אומר, שכנראה אנחנו לא מבינים. זה בעיקר מה שאני אומר. שכשיש חסד קל לך נורא להרגיש שהשם אוהב, וכשיש דין, הרוממנו. לא מבין, זה גדול עלינו, זה מקום גבוה. הרב, זה מסביר לי, אם אני לא טועה אחרי אסון המסוקים, אז שלמה גרוניך הלחין שיר אליאטה ועודקה עולה רומקה. ובאמת, אני לא הבא, כי הוא השמיע אותו הרבה, כאילו גם הוא היה תוקן נדמה לי בשופר תוך כדי השיר נכון, וזה. נכון. ובאמת לא הבנתי, כאילו, אפילו בתור אדם דתי, לא רק ששלמה גרוניך הוא לא אדם, הוא לא אדם לגמרי דתי, לפחות לפי המובנים של הזה. מה הקשר? איפה אלי אתה בודק? עכשיו הרב הסביר לי. תודה. בזכות הנציב. אולי גם שלמה גרוניך הבין את זה. אפשר לבדוק איתו.
אוקיי. ליזי, תגיד את... פסוק בתהילים, ברוך אלוקים אשר לא הסיר תפילתי וחסדו מאיתי. אז שחז"ל אומרים על זה, אלו הן איסורים של אהבה שאין בהם ביטול תפילה, שנאמר ברוך אלוקים, שהשם כאילו לא הסיר את התפילה, אפשר לנו להתפלל. אז זה מתחבר לי שמידת הדין, הנני נותן לך רוממות. התפילה שמרוממת אותנו גם בתוך הדין והאיסורים. יפה, הרב גם רצה להוסיף. כן, רק לומר שגם השבוע יצא לי שני מקרים לשמוע. אחד אני לא זוכר על מי, והשני היה על הרב לסרי, שנתן שיחה במה שנקרא, במכינה, בכפר סבא, מה שנקרא, מדרשייה היום, השבוע, ואחד האברכים אצלנו היה בשיחה שלו וסיפר לי את זה, שזה לא, אני, קשה לקלוט, כי זה ערבוביה בין שני הדברים שהנציב אמר כאן. שבשני המקרים האלה, אנשים שיצאו, סיימו שבעה על אסון אמיתי אמיתי של בן שנפטר, או פה היה סיפור אחד שנהרג במלחמה, והרב לסרי זה בן שנפטר לו לפני כמה שנים, לא יודע, מחלה או תאונת דרכי או משהו. הם קמו מהשבעה, והסיפור על החייל זה שהמשפחה אמרה מזמור לתודה, והרב לסרי סיפר את זה קבל עם ועדה לפני כל המכינה, הם קמו מהשבעה ולקח את כל המשפחה לכותל ואמרו נשמת כל חי. ולא קלטתי מה קורה כאן. אז הרב לסרי הסביר את זה, שהוא הרגיש ממש בפועל את הכשם שאדם צריך להודות על הטובה, כך צריך להודות על הרעה. ברמה כזאת של להגיד נשמת כל חי ומזמור לתודה, שזה... על הרעה עצמה, וואו. כן, זה לא נתפס, לא יודע. מקדים את העתיד לבוא, נכון? כן. כתוב שבעתיד לבוא זה יהיה בדיוק אותו דבר, נכון? עוד לא בעתיד לבוא, אבל... בדיוק, בדיוק, אולי... ככה אמרנו, נכון. הם מרגישים שהם כבר בעתיד, מרגישים שהם כבר בשלב הזה, שלהודות על הרעה באותו אופן, לא רק הרומנו, אלא הודקה. אבל בוודאי מצוי... בסיטואציה הקשוחה של בוודאי של שמחת תורה, ולא רק, ודאי שמצוי הרבה שיש, וזה מתערבב מאוד. הייתי בניחום אבלים אצל הרב ויצן, כן, שישבו על ישראל עמיחי, ושם בשבעה הם אמרו, אנחנו נקום מהשבעה, וגם אנחנו נעשה סעודת הודיה על זה שאשתו והילדים ניצלו שם ב... ישבו בממד וניצלו, ועל האנשים שהצילו, כלומר, כל הזמן זה שני החלקים האלה. הייתי בניחום אבלים אצל ניתאי, על ניתאי מייזליס, השם יקום דמו, כבר היה 30, אבל אני מדבר על בניחום בשבעה, ושם הפגש, הוא איש, כן, פקד של טנק, ואחר כך אני פוגש מישהו מהצוות של הטנק, שהוא אמר שהוא חייב לצאת, כי הוא הולך לסעודת הודיה. שני, זה באמת לא נתפס הדברים האלה, זה הכל מורבב. טוב, אנחנו נסיים בפסקה האחרונה, בפירוש האחרון, שהוא באמת מתנה גדולה, גדולה גדולה, להבין מבחינתי, פעם ראשונה שהצלחתי להגיד לעצמי, הבנתי סוף סוף את התלונות האלה של עם ישראל, ואני יכול כאילו לראות אותם בעיניים שאחרות מבדרך כלל. רגע, עוד לא שם. לא, בפסקה האחרונה, אלא ככה העניין, אם טיפה, תודה. אלא ככה העניין, שכאן לא התלוננו על עיקר יציאת מצרים, לחשוב תואה שמשה עשה הכל מדעת עצמו חס וחלילה, כמו שהיו סברים לפני קריאת ים סוף, שהרי אחר כך כתיב, והאמינו באשר משה עבדו, הרי האמינו אשר השם הוציאם. לפני שנייה הסברתי, אומר הנציב, שהם האמינו לגמרי שהכל דבר השם טוטלי. אז אין תלונות. אי אפשר להגיד על משה, למה הוצאתנו ממצרים? זה לא רעיון של משה, זה הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. אלא כך הייתה התלונה על משה ואהרון, שחשבו כי ברצון השם היה להוציא עדה קטנה של זקני הדור וצדיקים מעיקרם, שהיו במצרים, ולא כל המון העם.
אשר כמה מהם באמת לא רצו לצאת. לולא משה ואהרון החוצבים להבות אש בדבריהם ועל שפתיהם, לקחו לבבם ופתאום לצאת גם המה. מדהים, אומר הנציב, קדוש ברוך הוא אמר לו, תוציא, תגיד להם לצאת. אבל מי שלא רוצה לצאת, אנחנו יודעים, מתו הרבה במכת החושך. אבל משה ואהרון נתנו פייט על האנשים האלה. וניסו לשכנע, ועשו תעמולה לצאת ממצרים, וניסו, אבל בלא זה, היו מתים גם המה, בתוך הרבה שלא נתרצו גם אחר כך לצאת. כלומר, יש כאלה שאחרי כל מסע השכנועים, הקמפיין לא הצליח, ואז הם מתו בשלושת ימי אפלה, שכך עלה ברצון, שלא יישאר מזרע ישראל, פרסה במצרים. וחשבו אשר אם עלו רק עדה קטנה, היה די להסתפק בצון ובקר, עד בואם אל ארץ נושבת. אבל משה ואהרון הוציאו המון רבה מדעת עצמם, כמו שהודיע משה ערב, שהוציא משה ערב רב בלי רצון השם כידוע. ובזה הגיעו שאין מקום להתפרנס במדבר, ועל כורחם ימותו כולם, אפילו זקני הדור והעדה שראויים לצאת. זהו דבריהם בדיוק מאיתן מותנו ביד השם כמו כל המתים בדבר, בשביל שלא רצו לצאת. או שתראה, או אני לא יודע, עם הכוונה הדברו. כי הוצאתם אותנו אדיוטים אשר מתחילה לא רצינו לצאת ולעבודת השם, ויהיה מזה סיבה להעמיד כל הקהל הזה, אפילו מי שהראוי לך תחילה ועל כל ימות כולם, נמצא את האתונה רק על משה ואהרון, לפי דעתם, משום מנחי הייתה האתונה גם כאן על אהרון, שגם הוא הוכיח ופיתה אותם לצאת ממצרים, בניגוד לקודם שהאתונה הייתה על משה בלבד, לפני קריאת ים סוף. כלומר, אומר הנציב פה, ההבנה הייתה, יש יציאת מצרים וזו החלטה אלוקית, מצוין, אבל אתם, משה ואהרון, נתתם פייט על ערב רב, שהקדוש ברוך הוא לא ביקש את זה, ועל חלקים נרחבים בעם ישראל, שזה לא היה לפי הליגה שלהם, ולפי היכולות שלהם, ואתם שכנעתם אותם, ועכשיו, הנציב שם דגש על, על הטכני, ואני כאילו דווקא בעיניי, כמובן, כן, אני כלום מול הנציב, אבל אולי צריך לקחת את זה גם לרוחני. הנציב כאילו אומר, ועם כל המון הרב הזה, אין מה לתת לאכול, איפה יש בשר לכולם? אבל אולי זה יותר מזה, כי ברגע שהוציאו את כל החבילה, את כל הלא מתאימים, את כל הזה, אז כל היציאת מצרים זאת תהיה יותר קשוחה, אנחנו יודעים, יחטאו במרגלים ויחטאו בזה, והכל יסתבך, ולכאורה זה מסביר הרבה תלונות גם בהמשך. זה באמת כאילו מורכב. ואגב, אני רק אשלים את התמונה ובזה נעצור, ואת הפסקה האחרונה אתם מוזמנים כבר לקרוא בעצמכם. רגע רב, אבל... מי אלה שהתלוננו, כלומר, לכאורה הצדיקים שהיו אמורים להגיע תוך 3 ימים, הם אלה שיכולים לפתוח את הפה ולהתלונן. אבל לא נשמע שהם אלה שהתלוננו. התלוננו לשבוע, לא רצינו בכלל לצאת, למה שלקחת אותנו בכוח, שכנעת אותנו סתם. מי התלונן פה? כן, אז יש לי תחושה שזה סוג של מעמד הביניים מבחינה רוחנית. כלומר, אלה שמצד אחד אכפת להם מעם ישראל שלא ייקלה בגלל שהוציאו את זה, ומצד שני... הם לא מספיק, כאילו, הם מחזיקים את עצמם כאלה שהם כן היו יוצאים, אבל לא מספיק גבוהים בשבילו, אבל זאת שאלה טובה. טוב, אני רק אסיים ואומר, אסגור לכם מעגל, לפני שנתיים למדנו פה שפת אמת. והשפת אמת אמר, כתוב במדרש, שהקדוש ברוך הוא, בגלל שמשה אמר, שלח נא ביד תשלח, כלומר, תביא גם את אהרון, כתוב במדרש, הוא דבר שפתיים אח למחסור, זה היה דיבור מיותר, שגרם שעם ישראל, סליחה, זה גרם שמשה רבנו לא ייכנס לארץ ישראל, ושניתקע במדבר 40 שנה. בשפת אמת אומר, מה זה קשור? איך אהרון קשור לזה שנתקענו במדבר 40 שנה, ולמה זה נראה באמת מאוד תמוע. בשפת אמת אומר, דבר פשוט עמוק, שמשה רבנו זו מידת הדין, ככה כתוב מסכת סנהדרין, שמידתו הייתה ייקוב הדין את ההר, ואהרון מידת החסד, הרחמים, מהלך כנגד רוחו של כל אחד וכו'. يعني, אוהב שלום ורודף שלום, מהלך כנגד רוחו זה יושע, אוהב שלום ורודף שלום וכו'. והקדוש ברוך הוא רצה בהתחלה שמשה יגאל את ישראל ממצרים, לפי מידתו, שהיא מידת הדין. מה זה אומר? זה אומר שהייתה הגאולה, בום, זבנק וגמרנו, יוצאים, פלאץ', הולכים בדרך הקצרה, מגיעים לארץ. הכל גאולה דוך, מידת הדין. והמצרים פרקים להם את הצורה במידת הדין.
אבל יש לזה מחיר. כי אם אתה מוציא במידת הדין, אז יש רבים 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 מעם ישראל שלא יכולים לצאת. הרבה יותר מאלה שנשארו בקת החושך. מה אומר משה אל הקדוש ברוך הוא? שלח נביא, תשלח. אני מבקש שזה יהיה עם אהרון. סליחה, הוא אומר, אני מבקש שזה יהיה אהרון ולא אני. שיהיה חסד גמור. ואז כולם יצאו. מה הפשרה בסוף? הפשרה זה שיהיה משה ואהרון. אז הפשרה הזאת היא בדיוק הדבר הזה שכנגדם הם עכשיו מתלוננים, כלומר זאת הסיבה שזה כן עם חסד, וכן יש כאלה שאפשר להוציא אותם למרות שמן הדין לא להוציא אותם, וזה אכן מעכב את ישראל במדבר, וזה אכן מסבך את העניינים. ובמובן הזה, כביכול המתלוננים נותנים את הצידוק למה שהקדוש ברוך הוא אמר. אבל כבר אמרתי בעבר כשלמדנו שזה בעצם תמונה חוזרת לבריאת העולם. גם בבריאת העולם רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם מידת הדין, ראה שאין העולם מתקיים ועמד וירב מידת הרחמים, וגם ביציאת מצרים רצה הקדוש ברוך הוא לגאול את ישראל במידת הדין, כלומר במשה, ראה שאין העולם מתקיים ועמד וירב מידת הרחמים, שזה אהרון. טוב, נעצור פה. שבת שלום ומבורך. תודה רבה לכולם, תודה שבזכותכם אני לומד פרשת שבוע ביום שישי. תודה רבה. שלום. שבת שלום. תודה לרב, תודה לציבור, תודה.